ברוכים הבאים לפודקאסט NLP שימושי ביום יום. אני אבי מור לוי, מייסד בית הספר ל-NLP ומנהיגות רגישה, ובכל פרק אני לקח נושא מהחיים של כל אחד מאיתנו, ובעזרת אורח מרתק עוזר לתת כלים ודרך להתמודד טוב יותר. אני מאוד אוהב להנגיש את ה-NLP לצורה פרקטית, וזה מה שאני עושה גם בבית הספר שלי ובקבוצת ההעשרה שלי בוואטסאפ. לפני שאנחנו צועלים לפרק של היום, ממש מזמין אתכם לעקוב אחריי ביוטיוב, לעשות סאבסקרייב, או לעשות פולו בספוטיפיי, זה ממש עוזר לי. ואם תרצו להצטרף גם לקבוצת הוואטסאפ שלי, לקבל השראה שבועית בקבוצה שקטה, אז יש קישור מתחת, גם ביוטיוב ספוטיפיי יש קישורים, אפשר ללחוץ ולהגיע מידי לקבוצת הוואטסאפ שלי. ואני רוצה, לפני שאני מציג את האורח של היום, לדבר בעצם על מה אנחנו הולכים לדבר. והכנתי פתיח, האמת, מאוד מאוד יפה ומרשים. והיום בבוקר קרה משהו קטן שגרם לי לשנות את הפתח לגמרי, ואני רוצה לשתף אתכם. היום בבוקר היה עומס, אני גר בבניין עם מעליות, והיה עומס במעליות, ובאמת כאילו הרבה אנשים חיכו בקומות כי המעליות לא עבדו כמו שצריך, אז ירדתי ברגל, וכשירדתי ברגל, אז באחת הקומות כשאני יורד, הצטרפה אליי ילדה, בת העשרה פחות או יותר, ירדה איתי ברגל. איך שהגענו למטה, אז ראיתי את אימא שלה בטירוף מחפשת אותה, כי כנראה שהיא חיכתה שהיא תגיע במעלית והיא לא הגיעה במעלית. ואיך שהיא ירדה למטה, אז אימא שלה צעקה עליה, איפה היית? מה את מתמעמת כל כך הרבה? למה את, לא, למה, את לא, למה את לא, כאילו, אנחנו לא הולכים ל... את מעכבת אותי לעבודה? ואז היא אמרה לאימא, אבל לא הייתה מעלית, ירדתי ברגל. זה לא מעניין אותי, אני מתעכבת לעבודה, בואי עכשיו נלך. ואז היא לקחה אותה כזה, והאללה כזה עשתה פרצוף כזה של באסה כזה, והלכה עם האימא בלי יכולת כל כך להגיב לה לזה. ובעצם הייתי נורא רוצה להרחיב על כל הנושא הזה של ביקורת, איך אפשר לקדם אנשים, איך אפשר לקדם את עצמנו, האם נכון להשתמש בביקורת, האם לא, מה אנחנו עושים, מה קורה כשאנחנו מקבלים ביקורת, מה קורה כשאנחנו מעבירים ביקורת. ויש לי את הכבוד הגדול לארח את צבי נגלר. אהלן, צבי, מה שלומך? אהלן, נעים מאוד, כיף להיות פה, תודה. ואתה יודע, כאילו, אני מאוד מתרגש שאתה כאן, כי יש לך כל, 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 כל כך הרבה טייטלים. זאת אומרת, אתה גם uh, מטפל uh, ממוקד פתרון, שמומחה להתמודדות עם חרדות, דיכאון, OCD, דימוי עצמי, טראומות ועוד, אבל אתה גם uh, משלב דברים נוספים, כמו פסיכודרמה, NLP, ומודלים ייחודיים לשינוי מהיר, שזה מאוד מרגש, לראות שלא צריך תמיד המון המון זמן כדי לעשות שינויים בחיים שלנו. זה ממש כיף. נכון. אז כן, אני חייב להגיד שבאמת אנחנו חיים בעידן היום של ידע עצום, ואני אגיד שפה בארץ, באופן כללי, יש חיבה לשיטות טיפול שיש להם שלוש אותיות. CBT, DBT, ACT, NLP גם נכנסה איכשהו לתחום הזה, אז זה ככה, זה גם מאוד קל, זה גם מאוד זכיר. אבל uh, העולם מתפתח, מדעי המוח מתפתחים, יש לנו הרבה יותר הבנה היום על תהליכים שקורים בנפש האדם, um, אבל מלבד גם ההבנה איך שסטיב אנדריאס uh, קרא לזה, שהוא אמר, um, שהוא אמר שתרפי זה, זה לא רק uh, brain science, זה לא רק באמת להבין מה קורה במוח, אלא מה אנחנו עושים עם זה. ובזה באמת תחום ה-NLP מאוד מאוד, uh, ככה יש לו כלים ייחודיים, ממש מודלים ייחודיים. וגם אמרתי לך ככה קצת לפני שהתחלנו את ההקלטה שאחד מהמהממים מה, שאני שם לב אליו זה שבהמון מודלים מרחבי העולם, כולל גם באמת במחקרים אה, עדכניים במדעי המוח, אני ממש אפשר לראות נגיעות של איך להשתמש בשפה, בסגנון של ה-NLP, אז יהיה באמת להכניס את הבן אדם לחושים, לתוך החוויה, אה, ובאמת זה בדיוק גם מה שמחקרים במדעי המוח מראים לנו, שככל שאנחנו מסוגלים להביא את המוח יותר פנימה לתוך חוויה חיובית, אז אנחנו באמת ממש מתדלקים את עצמנו באותו רגע. אז יש המון שיטות ודרכים לעשות את זה, אבל כל הנחלים זורמים אל הים, ובסופו של דבר זה מה שבאמת uh, ממלא אותו, אותנו, התדלוק הפנימי הזה של חוויות של זיכרונות חיובים, באמת במגוון רחב של כלים ודרכים. Uh, מהמם, בעצם הסברת באמת על כל האותיות וכל השיטות שבאמת... Uh... עוזרות למוח לראות את הדברים בצורה טובה יותר. ועדיין, כאילו, אתה יודע, אני, אני, מאז שלמדתי NLP, אני מאוד סקרן לגבי אנשים. ואני מאוד אוהב ככה להתבונן ולחקור אנשים ולחקור איך הם מגיבים לדברים, ואיך הם מניעים דברים, ואיך הם מזיזים דברים. ואני פשוט לומד הרבה על, ה, על החוויה האנושית והמנגנונים שנמצאים בתוכנו. זה באמת דבר שנורא נורא מסקרן אותי. ואני רואה שלעיתים מאוד קרובות ביקורת נוכחת. במיוחד כשבא לנו להזיז דברים, במיוחד כשבא לנו אה, להניע דברים, נגיד אני רוצה להזיז את הבן שלי שיעשה שיעורי בית, אז אני מבקר אותו. אני רוצה שאשתי תעשה משהו, אני מבקר אותה. אני רוצה שבעבודה יקרה משהו, אני מבקר את העבודה, אם אני יכול, זאת אומרת, אם אני לא, אם, נגיד את הבוס, אני לא אבקר. אז אני, שם אני אשמור. אבל איזה שהוא עובד, אני כן יכול לבקר. זה כאילו, יש לי גם, האם אני מבקר את מי ומתי? אז אני נורא אשמח שנדבר על זה היום, ובטח גם לדבר על ביקורת עצמית, כי אני לא רק מבקר אחרים, אני גם יכול לבקר את עצמי, לפעמים אולי אפילו את עצמי הרבה יותר מאחרים. אז כאילו נורא מעניין אותי שנחקור את ה... כל הרעיון הזה ביחד, נבין מאיפה הוא נולד, מתי למדנו לבקר, האם זה מולד או לא, או כאילו, מה זה נותן לנו, מה אנחנו מפסידים מזה. כאילו, אם בא לך כזה, לא יודע, קצת להתייחס לזה, או שאתה רוצה שנשאל ממוקד, מה שמתאים לך. אז... אני רוצה באמת כזה קצת מת, לתת איזשהו רקע, אני אגיד את זה גם בתור בן אדם שעשיתי גם על עצמי עבודה, כי באמת ראיתי שלאורך השנים ביקורת, לפעמים נדבר רגע עליי, היה אחד הדברים המחלישים ואחד הדברים המפתיעים מאוד בביקורת, שהיא לא צריכה להיות קטלנית, משהו כזה, אתה דפוק, אתה... מי? היא לפעמים יכולה להיות מאוד עדינה, היא יכולה להיות ממש מרומזת, היא יכולה להיות לפעמים בהבעות פנים. במה שנקרא מחוות ידיים לפעמים, זה מדהים. זה סימן מאוד ברור לזה שמה שביקורת קודם כל מפעילה, בוא נדבר רגע עלינו, מה קורה לנו כשזה מופנה אלינו, ואז בדרך כלל הביקורת גם כלפי אחרים, שזה נהיה גם יותר דפוס, כרוני, זה כמובן, זה בעצם איזשהו סוג של by product של מה שנקרא, גם קול פנימי מבקר חזק הרבה פעמים, וגם אולי גם ביקורת חיצונית. אז בוא רגע נבין מה קורה לנו בעצם במוח. Eh, הרבה פעמים בביקורת, שככה מכניס אותנו למצב מאוד eh, מתגונן, לוקח ללב. בעצם, הרבה פעמים ביקורת יכולה להרחבות אצלנו eh, כמשהו שמפעיל אצלנו את מגדל הפיקוח של המוח, את האמיגדלה שלנו. משהו לפעמים בטונציה של דברים נאמרים, זה לא בהכרח שהמילים יהיו מילים קשות. הטונציה יכולה להיות טונציה, מה שנקרא, קשה, תקיפה, משפילה, מקטינה, רק בטונציה. מדהים. או במחוות הידיים. <אם> ואז מה שקורה לנו במוח, מגדל הפיקוח שלנו עלול לאותת לנו, מה שנקרא בבליפ, ממש ב-75 מאות השנייה, יש פה, אתה צריך להתגונן, יש פה איזשהו מצב של סכנה. ובאותו רגע המוח שלנו, האמיגדלה שלנו, שיש לה גם את הזיכרון החושי שלנו, זאת אומרת זיכרון שלנו, לא בהכרח זיכרון האפיזודי, שאני עכשיו זוכר, אה, ah, רגע, כן, בדיוק, כן, ההוא העליב אותי בכיתה א', בגיל חמש, בשש ו... לא, זה יהיה מה שנקרא בזיכרון, בחוויה החושית. וכתוצאה מכך, מה שעלול לקרות, שבאותו רגע מוח שעושה, טאק, רגע, הנה זה בדיוק כמו זה, ואני חייב להגן על עצמי. ואז יכול להיות שאני אתקוף בחזרה, ואני אבקר בחזרה. וזה סוג של בעצם מנגנון הגנה. ואני רוצה גם לספר רגע משהו אישי, אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שאני עבדתי עליו, בטיפולים שלי, היה מצבים ש... איזשהו עלבון, ביקורת, משהו בין ההורים שלי שרבו אחד לשני, לא קשור אליי בכלל, לא אמרו לי שום מילה, הבניהם השפיעה עליי. משהו בילד שבי היה באיזשהו סוג של הזדהות עם אחד ההורים, ואז כתוצאה מהדבר הזה, פתאום, מה שנקרא, אני כילד, מה שנקרא, רוצה להגן, רוצה, מה שנקרא, לשמור. על, על ההורה שככה, ש, שמותקף, ואז אני כאילו, כילד, אז לקחתי ללב, זה מה שידעתי אני לעשות אז כילד, לא הייתה לי דרך אחרת להתמודד. ו, וזה דברים באמת מרתקים לראות כמה הדברים האלו, לפעמים, גם כשהם לכאורה קטנים כאמור, לא בהכרח מופנה למשהו, לא השפילו אותנו באיזה חרם חברתי, משהו, אבל גם הדברים האלה יכולים להפעיל את מגדל הפיקוח של המוח שלנו, ולגרום לנו להגיב, או בתוקפנות. או בהתכנסות. ולכן זה כל כך כל כך חשוב באמת, קודם כל להבין מה עובר עלינו, להבין שלפעמים אנחנו מגיבים לא כי אני עכשיו צבי מגיב, אלא יכול להיות שזה אני צבי בן החמש, בן הארבע, בן השלוש, שבאותו רגע, מה שנקרא, יצא ממני דרך הכעס שעכשיו שלי על מישהו אחר, או, או פתאום ההתכנסות שלי, או תעזבו אותי, לא רוצה עכשיו אף אחד... אז, אז זה כן, זה תגובות שמגדל הפיקוח של המוח שלנו. ש... ו... ש... אתה שאני בעצם אומר לא... שכאילו כשאנחנו קטנים אנחנו חווים חוויות בחיים, שיכולות נגיד גם לטלטל אותנו בפנים, בתור ילד, ואני לא יודע שזאת חוויית החיים שקרתה לי, זאת אומרת, אני לא זוכר את זה בהכרח, או, או אולי כן, אולי לא, אבל המוח מאוד זוכר את זה, זוכר את הדפוס הזה, ואז בעצם כשנגיד קורה משהו היום, שמזכיר למוח את אותו דפוס, הוא מיד מעלה, כאילו, המגדה מצפצפת, ומיד יש פה התקפה, או בריחה, או כפייה, סביב הנושא הזה. בדיוק, בדיוק, ממש, ככה, ככה הוצאת לי את המילים מהפה. אז אנחנו יודעים שלמוח יש כמה מנגנונים בסיסיים של הישרדות. יש ארבעה מנגנונים, יש את ה-free, flight, fight, וה-fran, שזה איזשהו סוג של ריצוי מאוד, ככה, נגיד איזה מאוד אקוטי, זה לא סתם ריצוי, זה איזשהו משהו... באמת יותר קיצוני, כרוני כזה. אבל בואו נדבר רגע על השלושה הבסיסים. אם אני במצב של פייט, קיבלתי עכשיו ביקורת, המנגנון הגנה שלי, טי, טי, טי מה שנקרא, מכניס אותי עכשיו ל, ל, לאיזשהו איתות, אז יכול להיות שאני אריב, יכול להיות שאני אצעק, יכול להיות שאני אזרוק דברים. יכול להיות שאני אנסה להשפיל בחזרה, או להעליב בחזרה, כי אני, מה שנקרא, משהו חדר לי מבעד לשריון. ועוד רגע נדבר גם על קצת על ה... מה זה אומר בכלל, גם בשפת ה-NLP וגם בחוויה האנושית הפנימית, מה קורה לנו אה, בעת ביקורת. אז זה אופציה אחת של פייט. אופציה השנייה תהיה פלייט. לא רוצה, תעזבו אותי, וואו, תורג את הדלת, הולך, לא רוצה לדבר עם אף אחד. אה, ויכול להיות שגם אנחנו נהיה בפריז. יכול להיות שלפעמים ביקורת יכולה לחוות כדבר משתק, לא פחות. ו, ואז כאילו הגוף כזה, רגע, ב, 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 רגע. ما, מה היה פה, ואנחנו רוצים להגיע למצב שבו אנחנו מסוגלים להפוך ביקורת למשוב. וכדי לעשות את הדבר הזה, תגיד לי אם אני לא מקדים את המאוחר, אבל אה, אה, אנחנו צריכים להגיע למצב שיש לנו אה, גם שריון פנימי כזה, מין מעטפת כזאת שמאפשרת לנו, מה שנקרא, להיות מסוגלים קצת לבלום דברים שלא פח. ינקבו לנו את השריון ואז עיבוד שליטה ו-free's, flight, fight. וזה השאיפה שלנו באמת להפוך את הביקורת למשהו. אז קודם כל זה מאוד מעניין, כי אני אגיד לך למה, קודם כל זה לא מקדים את המאוחר, אבל אני כן אחזיר אותך אחורה. דווקא נתת הצצה מאוד טובה קדימה, שמאוד מסכנת אותי, כאילו אתה אומר, יש דרך להתמודד עם זה, ואני צריך לפתח איזשהו שריון בתוכי, שזה גם כן מוזר, כי אני אגיד לך כאילו למה זה מוזר, כאילו אני חושב רגע בראש של כשמבקרים אותי מה שאני אעשה בעיקר זה להפסיק להגיד לו להפסיק לבקר אותי אני כאילו הרבה פעמים יבקר מישהו על זה שהוא מבקר אותי או ינסה להילחם איתו או לברוח ממנו כי הוא מבקר אותי. ואתה אומר לא רגע בתוכי אני צריך לגדל איזשהו שריון מול הדבר הזה זה כאילו זה תפיסה אחרת שנורא מסקרנת אותי. אבל לפני... לפני כל זה אני דווקא רוצה לקחת אותך שנייה רגע אחורה וכאילו עולה שאלה אולי צמימה אבל אולי מאוד מלמדת גם. Uh, המשפט האולי הראשון שלך היה שביקורת זאת חוויה מאוד uh, שלילית עבור הגוף שבעצם מכווצת אותו, גורמת לו uh, בעצם כאילו להרגיש מותקף או uh, להמיגדלה להתעורר. ואני חושב שגם כולם באיזשהו מקום מרגישים לא נעים כשהם, גם כשאני מבקר מישהו אז אני לא נעים לי, אני יכול נורא נגיד נורא לכעוס, להיות נורא מכווץ, להיות נורא, נורא מאוכזב, כאילו יש פה איזה תחושות לא נעימות כשאני מבקר. וגם כשמבקרים אותי זה לא נעים, אני יכול להרגיש דחייה ואני יכול להרגיש לא מספיק טוב, ועוד לא ועדיין, כאילו, עולה השאלה התמימה, אז אם, אם כל זה ידוע, ואני באמת לא מרגיש טוב גם כשאני עושה את זה, וגם כשעושים את זה עליי, עדיין מדוע המין האנושי, אולי בכללותו או ברובו, עדיין משתמש בביקורת כמנגנון מאוד מאוד נפוץ, ומאוד אפקטיבי ויעיל, כאילו, אם זה כל כך פוגע, בשני הצדדים, כאילו מה שנקרא לוז דוז, אז למה למה עדיין זה בשימוש כל כך נפוץ? איך, איך לא מוציאים את זה מהחוק? איך לא עושים דברים, דברים אחרים? כאילו? אז אני רוצה להוסיף פה עוד משהו אה, ככה, וזה קשור גם לטייטל שלך, של הבית ספר שלך למנהיגות רגישה. אה, ואני רוצה לדבר שנייה אחת רגע על המושג הזה, ואז לחזור באמת ל, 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 לתשובה עד כמה שאפשר לענות ל, <laughs> לשאלה כזאת, אבל... אה, יש בערך, אני לא זוכר את הסטטיסטיקה המדויקטית, על משהו כמו בערך 10% מהאוכלוסייה שמוגדרים כאנשים רגישים. אנשים רגישים זה אנשים שחווים את העולם, מה שנקרא, יותר קרוב, יותר in our face. הדברים, החוויות, החושים השונים, הם, הם כאילו הרבה יותר נוטים להציף. יש אנשים שמוצפים קלות שמיעתית, מהרעשים, מהפה, מהשמה, יש כאלה מהרעשים, יש כל אחד קצת בצורה אחרת, יש ספר שלם שנכתב על זה. אנשים רגישים, רק נגיד ביקורת, שקוראים לו אדם רגיש מאוד. אדם משמע. רגיש מאוד, כן. את השם של ה... זה, אדם רגיש מאוד, רגיש... כי אנשים שהם רגישים חווים את העולם, ובטח ביקורת בצורה יותר עוצמתית. ואז הדבר הזה הוא, הוא, הוא באמת, כמו שאמרנו, חודר פנימה, עלול לחדור, דרך השריון יותר באופן משמעותי. ולכן, באמת, החשיבות הזאת של... באמת לעשות איזושהי עבודה פנימית שמאפשרת לנו ל... לראות את הדברים בצורה, מה שנקרא, פחות, זה עליי, זה רק עליי, זה בגללי, זה כי אני דפוק, לא בסדר, לא מצליח, לא, לא יץ, יצל... כל מיני כאלה, אלא באמת מתוך המקום של ה... ה... איזשהו חוסן פנימי. להוציא לא, את זה מחוץ לחוק אי אפשר, אי. אנחנו, לא... אנחנו לא שולטים על העולם שסביבנו כל כך, אנחנו כן יכולים לשלוט על עצמנו. וזו הבחירה שלנו, זה פחות הבחירה הקוגניטיבית, כי מי שמפעיל את התגובה לביקורת זה המגדלה שלנו, זה ממש מתוך, מתוככי המוח שלנו, מהתגובות היותר פרימיטיביות שלנו, ההישרדותיות, אבל מצד שני, יש גם שם יכולות, מה שנקרא, ליצור איזשהו ריחוק. הנה, אני כבר נותן לך את ההקדמה למה שזה, בשפת ה-NLP קוראים לזה דיסוציאציה, אנשים שמגיעים מתחום המחקר, הפסיכולוגיה הקלאסית, המילה דיסוציאציה זה מילה רעה. שלילית, אתה בניתוק, כן. אבל uh, בעולם ה-NLP, ואגב, לא רק, ממש לא רק, uh, אנחנו יודעים להתייחס לאיזשהו ניתוק חיובי, שאני יכול, מה שנקרא, להסתכל על דברים יותר מבחוץ, ולראות uh, אותם ככה, באמת בצורה שהיא פחות אני ועליי, בגללי, פח, מפעיל את כל מערכות ההזעקה שלי. Uh, אז זאת הדרך בגדול, אם תרצה עוד רגע אני גם ארחיב על זה, אבל... בגדול, שבה אנחנו נצליח להפוך ביקורת ממשהו הרסני, פתולוגי, מאשים, הופך אותנו לאנחנו ברמת הזהות, א', ב', ג', ד', שלילי, למשהו שהוא, מה שנקרא, אני יכול לתפוס ממנו איזשהו מרחק, ואולי אפילו ממש לקחת מה שמתאים לי מתוכו, אם מתאים לא בטוח שמתאים לי. כן, אז, אז כן, אני מאוד ארצה שאני אדבר על זה עוד מעט, אבל אני כן רוצה לתת זווית נוספת לנושא הזה שהצפתי מקודם, של למה אנשים בכלל משתמשים בביקורת. כי כמו שאמרתי לך, זה נורא מסקרן אותי, ואני מאוד אוהב לחקור אנשים ואוהב לחקור את המנגנונים שלהם, וככל שאני עושה את זה יותר, גם יותר קל לי לעזור לאנשים, כי אני ממש מזהה את האסטרטגיה שהם עושים דברים, ואני אומר, אוקיי, בוא תראה מה אתה עושה, למה אתה עושה את זה, ואיך אפשר להשיג את אותה תוצאה בדרך אחרת, הרבה יותר מקדמת, מאוד א ואז תראה מה גיליתי, נורא אשמח שתגיד לי מה אתה חושב. באופן לא מודע, אוקיי? לא מודע, שתי מוטיבציות מנהלות אותנו בחיים. משהו שנורא נורא בא לי, אוקיי? נורא בא לי אה, לשמור על כושר, נורא בא לי להרגיל, להיות מאושר, נורא בא לי אה, להצליח בחיים, נורא בא לי שיהיה לי כסף, נורא בא לי מלא דברים, אוקיי? זה דברים שנורא בא לי. ומצד שני, אה, משהו שאני בורח ממנו. נגיד, אני לא מסכים uh, שלא, שלא יראו אותי, ואני לא מסכים להיות מיותר, ואני לא מסכים להרגיש לא מספיק טוב, ואני לא, לא מסכים להיות עני, ולא מסכים, uh, לא יודע, שהילדים לא מתייחסים אליו, ואז אני מרגיש שקוף, אז כאילו יש מלא דברים ש, שלא בא לי, אוקיי? ו, ואני, לא רק שלא בא לי, אלא אני נורא, uh, כל הגוף מתגייס, כאילו, נורא להימנע מזה בצורה, כאילו יש פה איזה כאב מאוד גדול שאני נמנע ממנו, או דברים שנורא בא לי להשיג. עכשיו, יש סיפור קצר של דניאן קנמן, שהוא בעצם חקר את כל הנושא הזה, וגילה שבתורת הערך, מי שרוצה לראות באזן בהגו... תורת הערך, שההימנעות מכאב היא פי שתיים כמעט יותר חזקה מהשאיפה למה שבא לי. זאת אומרת, הכאב שאני בורח ממנו, שאת זה אני לא מוכן לקבל, הרבה יותר חזק מאשר נורא בא לי. זאת אומרת, אם אני נגיד רוצה להוריד במשקל, אז בא לי להיראות טוב, הרבה יותר, פחות חזק מצוחקים עליי. או... לא רוצה שיקרה לי מה שקרה להורים שלי, או משהו כזה. <אז> זאת אומרת, הכאב הוא הרבה יותר מניע לפעולה, מאשר משהו שאני שואף אליו. עכשיו, שמתי לב שכשאנשים מבקרים אנשים אחרים, באיזשהו מקום מייצרים כאב שהבן אדם אמור לעשות שינוי בהתנהגות שלו, כדי להימנע מהכאב. כשהילד שלי לא עושה שיעורי בית, אז אני אומר לו, לא יצא ממך שום דבר בחיים, אתה מי ידחה לעשות שיעורי בית? אז אני כאילו מייצר לו כאב, או... אני לוקח לך את הטלוויזיה, עד שאתה תעשה כאב, או כאילו איזשהו עונש או ביקורת, אז אני מייצר לו כאב, שהוא מתרחק מהכאב לכיוון איפה שאני רוצה שהוא יהיה. ולכן, אני חושב שמנגנון הביקורת הוא מאוד יעיל, כי הוא מייצר כאב. הכאב הזה, זה בדיוק כמו שדיברת עליו באמיגדלה, שהוא מצפצף לנו, אז הוא כאילו מניע אותנו לפעולה, כי כאילו אנחנו מייצרים כאב שאנשים בורחים מהכאב, אבל מצד שני, הכאב הזה גם נורא מטלטל את המערכת. נכון. והוא באמת מטלטל, וחשוב גם להזכיר ולדעת שהמגדלה שלנו מתוכננת הישרדותית, לשים לב יותר למצבים שליליים מאשר לדברים חיובים, כדי לזכור שמשהו, אם, אה רגע, הדבר הזה שעוצה צליל כזה, והוא ככה עם איזשהו אה, אה, צל מסוים, וואלה, זה דבר שיכול להיות מסוכן, או טלק לזכור את זה, כדי שאם חלילה יקרה משהו, אני אדע להימנע, ואני אפילו אולי אכליל, ואז משהו שיהיה עם רעש דומה, לא רעש של... פח, <אח> נפילה, אלא רעש כזה של הולך בלט בשקט כזה, אז המגדלה שם ממש מתוכנתת לשים לב יותר לדברים שליליים, וביקורת היא בהחלט יכולה לחוות גם משהו הזה שנכנס לתוך הקטגוריה הזאת, בכל מיני צורות ודרכים. ואנחנו עצמנו משתמשים בה לא כי בהכרח באנו להשפיל מישהו או זה, הרבה אנחנו משתמשים בה, כי, לא נהיים להגיד, כי סטרס יש לו קשר ישיר גם לביקורת, לטונציה, לסגנון המילים שנשתמש. ככל שרמת הסטרס שלנו גבוהה יותר, יש מתאם ברור ליכולת שלנו הן לקבל ביקורת, זאת אומרת, אני, עד כמה אני עט פוצץ ו, ומה שנקרא, מהמשהו הקטן, אנחנו רואים את זה היום גם באנשים פוסט-טראומטיים, שככל שהם, מה שנקרא, בתוך הפלשבקים והחוויות הלא פשוטות, אז ככה גם, אה, לפעמים הערה קטנה, למה לא שמת את הגרביים בכביסה? פתאום, <אח> בן אדם, עכשיו, זה לא הוא, זה באמת לא הוא, לא נעים להגיד, זאת אומרת, זה, זה המגדלה שלו שהיא כל כך מופעלת, מכל כך הרבה דברים אחרים, ואז הביקורת, שוב, הטונציה, הסגנון, האופן שדברים נאמרו, טלק, כמו הדלקת הגפרו. זאת האמת, וזה גם אחד הקשיים הגדולים שאנשים שהם פוסט-טראומטיים גם חווים במערכות יחסים, אבל לא רק פוסט-טראומה, גם אנשים, מה שנקרא, שלפעמים ראינו מערכות יחסים לא טובות בבית, בעצמנו לפעמים ניזוקנו איזה פרידה מאוד קשה אחרי הרבה זמן, היינו מאוד קשורים, לפעמים טלק, הגוף מסתגר, מקרים של גירושים, בסדר? בדיוק אתמול אני, ככה יצא לי לדבר עם מישהי בדיוק על העניין הזה שהרבה גירושים נחווים הרבה פעמים כסוג של טראומה, לא תמיד. לא תמיד, יש את האנשים שרק מחכים, ומה שנקרא, באיזושהי <laughs> נשימת רווחה <laughs> כזאת שרק זה הסתיים, ובאמת הם יודעים לצמוח, אבל יש הרבה אנשים שבשבילם, מה שנקרא, עכשיו, הם, כשהם יצאו עם בן זוג חדש, פתאום הוא יגיד משהו שזה ששוב, בטונציה, בסגנון, באופן, הניסוח של המילים, טלאק, היסגרות, אולי נצעק עליו, אולי... אז בהחלט זה, זה מפעיל מערכות ב... בהמון צורות וגוונים, מבלי שאנחנו נדע אפילו בהכרח למה. וזה גם מציק. נכון. אז קודם כל זה באמת כאילו, אתה בעצם, רציתי לשאול אותך נגיד על ביקורת שהיא למשל, יש הרי הרבה סגנונות כאילו של ביקורת שלפחות מגדירים אותה, נגיד ביקורת שלילית, יש כזה דבר ביקורת הרסנית, יש כזה ביקורת בונה. Uh, אז כאילו, זה, זה נורא, כאילו, לפני שאנחנו רגע צוללים, כאילו, לאיך, איך משחררים את זה, שאת זה נשמור כדובדבן כאילו כזה למי שמתמיד איתנו בשיח, uh, מעניין אותי, כאילו, גם לדעת, כאילו, אם יש דבר כזה, מה זה אומר ביקורת בונה, ביקורת הרסנית, ביקורת, uh, uh, כאילו, אם יש דרך טובה להגיד ביקורת, uh, כאילו, אם, אם בא לך רגע להתייחס לנושא הזה, כי הרבה פעמים, לא, זה היה ביקורת בונה, אתה צריך לקחת את זה כדי להשתפר. כן, זו שאלה מדהימה. ואני יכול להגיד לך, מגיעים לאנשים לקליניקה, כולל גם, כ... אני תמיד אומר אנשים, תקשיבו, אני לא מטפל זוגי, אני חשוב לי תמיד להגיד מי אני, מה אני עושה, מה אני יודע לעשות, וגם מה אני לא. אני לא, לא מתיימר להיות מה שאני לא. אבל כן יצא לי לעבוד עם אנשים אה, שרק בן הזוג האחד מגיע, לא בן הזוג השני. ולפעמים שמתי לב שמספיק שבן זוג אחד מצליח ליצור שינוי באופן שבו הוא מקשיב, באופן שבו הוא נותן ביקורת, באיזה אופן, עד כמה תהיה בונה, עוד רגע נדבר קצת על, על מה זה גם הדבר הזה, אבל... <אז> אבל לפעמים גם הדבר הזה יכול לייצר שינוי מאוד משמעותי. עכשיו, מה שקורה זה שבדרך כלל כשאנחנו מגיעים למצב של ביקורת, בגלל שהרבה מערכת העצבים שלנו מופעלת, האמיגדלה שלנו מצפצפת, אנחנו כבר רוצים לא להרגיש את החוסר אונים הזה מההשפלה, מהכאב, מהעצב, מהלא יודע מה, ואז טלאק, משם, מה שנקרא, מההגנה עובר למתקפה. אבל את בסדר, אבל את שלא אמרת לי, אבל זה כבר לא פעם ראשונה, ואת זוכרת שמאל שקרה בפה פה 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 פה. ואז אחד הדברים שקשים לנו לעשות, כשזה בשיא הרגע, זה להבין את אחד מהעקרונות של ה-NLP שהוא מתנה לעולם, שזה עיקרון הכוונה החיובית. ואם האם הוא רק מסוגלים, ואני אומר את זה גם לעצמי, כי אני ברור לי שגם לעצמי, יש, לי יש המון מה להשתפר בדבר הזה, אבל להתחיל את המשפט שלנו ולהגיד כמו, תראי, אני יודע, שעכשיו כשהתקשרתי אלייך ולא אני, וביקשתי ממך לעשות את הדבר הזה ולשלוח את המיילה ולהתקשר, אני מתאר לעצמי שבטח היית עמוסה, בטח רצית לעשות את זה, ו... ואולי בגלל שקשה לך ואת לחוצה ולא ישן טוב, אבל... קודם כל להתחיל מאיזשהו לראות את האדם השני, אז באופן טבעי יותר כבר קל באמת להעביר דברים. עכשיו יש עושים את זה בכאילו, יש גם מחמאות הסנדוויץ'. כן, אתה ילד מקסים, אתה ילד נהדר, אתה ילד מוכשר, אבל... ואתה יודע, אחרי שמגיע אבל, תמיד זה שורף את כל את... החלק הראשון של המשפט, דיוק, אתה יודע. בדיוק, המוח הסדילית, כן, הצודקת, כן, כן, אבל... כן, כן, לפעמים, אתה יודע, לפעמים זה גם משתכלל עם, עם, עם טונציה, ש... כי רק מחכה לאבל. <אח> זה נכון שאתה ילד מקסים, אבל, <אח> נכון, זה כבר, זה לא, אתה ילד מקסים, אבל, לא. אתה ילד מקסים, כאילו, בוא נסיים עם החלק הזה של המשפט. נעבור לאבל. אז, אז, אז בלי רק, מעבר לאבל, אז באמת, זה, זה אחד הקשיים האנושיים שלנו, שקודם כל, להסכים לראות שיש פה בן אדם אחר, שבהנחה הוא לא איזשהו, לא יודע מה, בן אדם עם, עם הפרעות אישיות נרקסיסטיות, או משהו בסגנון הזה, אז רוב הסיכויים שהוא באמת, יש לו אכן כוונות טובות, והוא פשוט בגלל עייפות, קשיים, לא יודע מה, הפרעות קשב וריכוז, whatever it is, אז בגלל זה לא עושים דברים. ואם אני, נצליח. אני רוצה להרחיב את זה קצת, בא לך? שנרחיב yeah, את זה קצת, בטח. כי זה כאילו מרגיש, כאילו, זה, זה מאוד נכון מה שאתה אומר, אבל כאילו מרגיש כאילו שאתה משאיר חלק מהמידע אצלך. Uh, ובא לי להרחיב את זה אפילו יותר. בסדר? Yeah. Okay. אמרת הרי ש, שכל בן אדם הרי הוא, הוא אחר מאיתנו, נכון? ו, והוא חושב אחרת קצת, הוא מתנהג אחרת. ונגיד, סתם, אפילו דיברת קודם על אנשים רגישים שהם 10% מהאוכלוסייה. ונניח, תחשוב שנגיד מישהו יוצא עם מישהו אחר שהוא רגיש יותר ממנו. או שמישהו אחד עובד הרבה עם השכל והשני עובד הרבה עם הרגש. או אחד שהוא יותר מופנם ואחד שהוא יותר מוחצן. או אחד שהוא יותר מפוזר ואחד יותר מסודר. או כל מיני דוגמאות כאלה, שהם לאו דו דווקא רגיש ורגיש יותר, אלא זה, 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 זה מי שאנחנו יוצאים איתו. אנשים שקצת שונים מאיתנו. גם הילדים שלנו, גם עובדים איתנו וגם הבוסים שלנו, כל אחד הוא שונה מאיתנו, גם אני ואתה קצת שונים. עכשיו, לנו יש ציפייה שהבן אדם יעשה את מה שאנחנו חושבים שהוא אמור לעשות, והוא, עושה כמיטב יכולתו לפי מפת העולם שלו. שזה זה אומר שאם נגיד אני מסודר והוא מפוזר, אז כל הרעיון המוחי שלו עובד אחרת, כי הוא מפוזר, הוא לא, אין לו את הסדר הזה שלי יש. כאילו אין לו גם את היכולת להיות בסדר כמו שהיא. ואז כאילו אני מבקר אותו שיהיה יותר מסודר, לא בהכרח שהוא באמת יכול כרגע, באמת לעמוד בציפייה הזאת שלי. אז, אז כאילו, כש, כשאתה אומר בעצם שיש כוונה חיובית מאחורה, זה לא בהכרח שהוא עושה לי דווקא, או שהוא לא רואה אותי, או שלא אכפת לו ממני, או מה שאני אומר. יכול להיות שגם באיזשהו מקום, כאילו, מאוד קשה לו לעמוד מול הציפייה הזאת, ואולי שווה איכשהו לתקשר את, ה, את הציפייה הזאת, ולראות כאילו האם, האם הצד השני בכלל יכול לעשות את מה שאני רוצה. זה כמו ההורה עם הילד והשיעורים, או שאל תהיה שובב, או שאל תתחצף, או שאין, לא יודע, אתה יודע, כל כך הרבה דוגמאות יש. נגיד, כמו אפילו לאמא והילדה, שאני, נגיד, אמרתי לך בבוקר שהילדה ראתה שהמעלית לא עובדת, או לא, לא מגיעה, אז היא ירדה במדרגות איתי. ואז, כאילו, זה אומר שכן היה לה כוונה חיובית להגיע מהר לאמא, היא לא אמרה, לא, אני אחכה עד שם היא תגיע. היא ממש ירדה למטה. אבל האמא בכלל לא ראתה את זה, כי מבחינתה היא חיכתה למטה, ואז היא אמרה, אוקיי, אז הילדה מזלזלת. אז כאילו, עקרון הכוונה החיובית, <אז> כאילו, אומר, בוא תראה רגע איך הבן באמת ניסה כן, נכון, וזה כל כך, זה כל כך מדויק, ממה רגע? נדבר גם על ילדים, ואני אומר את זה בתור אבא לשני ילדים קטנים, שלפעמים בואנה שיעוברם, יאו אלו אלי, כאילו, באמת, ילדים זה ה... תרשה לי רגע קלישאה, בסדר? אתה מכיר את המשפט הזה שתמיד אומרים, הילדים זה המורים הכי טוב שלך, וכאילו... בא לי לתת איזה כאפה למי שאמר את המשפט הזה, כאילו. זה כן, משפט מעצבן. זה נכון, אבל כאילו, אתה כל כך מעצבן, זה כאילו, יש לך את זה ביותר גינוני, זה רק שירות חיים, הנה לך ה... לא יודע מה, כאילו איזושהי תורה קוסמית כזו, שעכשיו מדמיין כזה מישהו במדיטציה כזו, אומר לי, תקשיב, זה הכל שיעורים. עכשיו, זה נכון, אבל בבוטום ליין, אנחנו גם כבני אדם, אלף צריכים גם להיות בחמלה כלפי עצמנו, גם כשאנחנו טועים. ואצל ילדים באמת אחד הקשיים, ואני אומר את זה בתור בן אדם שמכיר קצת, ולמדתי גם שלבי התפתחות המוח אצל ילדים, ואני אומר לך, לפעמים, וואלה, באמת, לפעמים זה לא מספיק. כמה שאני יודע, ויודע פאפאפאפאם, אבל לפעמים יש את המקרים שהם לוחצים לנו על כל הכפתורים. ואז החוכמה היא, באמת, החוכמה, כן, נקרא לזה, זה לא רק הלא לטעות, זה הלהתנצל אחר כך. לפעמים, כי, כי לטעות, אנחנו אנושים, אנחנו טועים, זה בסדר, זה קורה, אנחנו חיים בתקופה הזויה מארץ ההזויות. באמת, לא היה דבר כזה מאז, לא יודע, מאז אולי אה, אה, קום המדינה סליש מלחמת יום כיפור. אז זה שאנחנו טועים, זה, זה, זה הגיוני, אבל השאלה היא מה אנחנו, האם אנחנו רוצים ומוכנים גם לתקן, ואם אנחנו יכולים אחר כך גם להגיד לילד, לאישה, וואי, תקשיבי, את צודקת, אני צעקתי לך, אמרתי מילים שלא הייתי צריך להגיד, אמרתי את זה אני מתוך רגע של מצוקה, של קושי, של פחד, של כאב, של עצב, של whatever it is. אז, אז, אז יש פה גם את הצד הזה של האפטר, כן, ה, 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 מה שנקרא, לא רק הלא לבקר, לא, או, לא לבקר את עצמנו, לא לבקר את האחרים, אלא גם באמת איך, מה שנקרא, לדעת גם לצמוח מזה. להורים יש נטייה, מה שנקרא, כש, כשנולד הילד, הביאו איתו, אתה יודע, בחיתול הזה, ווטאבר, כאילו שחולפים אותו, אז יחד איתו הגיעה גם עוד מתנה, אבל היא קצת שקופה, קוראים לה רגשות אשם. Mm -hmm. וזה כל כך חשוב, ורגשות השם, זה אחד המנגנונים הכי חזקים שיש לביקורת עצמית. אני לא בסדר, אני לא הייתי צריך לעשות ככה, זה בגללי שהוא יצא ככה, שהוא אומר ככה, שהוא מדבר ככה, וזה מקום שגם צריך להיות מודאם אליו כגורם מאוד משמעותי אה, לגבי ביקורת, ואיך מראש עוד רגע נדבר, אז זה גם ליצור איזושהי אה, הרחקה מהדבר הזה. אז קודם כל רגשות האשם שדיברת עליהם בהקשר של ילדים מאוד מכניס אותנו באמת לחלק השני כבר של הפודקאסט שלנו היום, שזה בעצם גם ביקורת עצמית וגם הדרכים להתמודד עם זה, שאני אשאיר לזה זמן, אבל כן כאילו חשוב לי רגע בסשן הזה שנייה לדבר שנייה על ביקורת עצמית. אני יכול להגיד לך מניסיון שלי אישית, בקליניקה עם אנשים, שאנשים שיש להם ביקורת עצמית, קשה להם מאוד לעשות שינויים בחיים, כי ביקורת עצמית, רגשות אשם, כל, כל המנגנון הזה שרגע רק ציינת ובא לי שתרחיב יותר, גורם להם להימנעות, גורם להם ל, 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 לשחיקה מאוד גדולה, גורם להם, ל, כאילו דיברת מקודם שמישהו מבקר אותי, אז המגדלה שמצפצפת. אבל כשאני מבקר אותי, אז אני מדליק לעצמי את המגדלה וגם אין לי לאן לברוח, אז אני בתוכי. ואז או שאני מתקיף את עצמי ופוגע בעצמי, או שאני בורח ממני לאנשהו, או שאני פשוט קופא, שזה כאילו חולם בהקיץ או לא יודע מה, ו וזה כאילו אני מולי, אני כאילו, כשאני מבקר מישהו אחר, אז זה יכול להיות שהוא באמת ינוע או לא ינוע, אבל כשאני מבקר אותי, הרבה פעמים אני פשוט לא עושה כלום. וזה נורא מצחיק כשאנשים אומרים, בא אליי, הוא אומר לי, תשמע, אני, אני חייב לבוא אליך, אני צריך שתעזור לי, כי אני דחיין, ואני לא יודע מה לעשות עם זה, אני ממש לא בסדר, אני טה-טה-טה-טה, ואז אומר לו, תקשיב, אתה דחיין, אתה ממש לא בסדר, אתה נורא רוצה שאתה תצא מזה, אבל כאילו איך שאתה עושה פעולה, אם היא לא מושלמת, אתה מיד כועס על עצמך ומכניס את עצמך פנים. אז זאת אומרת, תחשוב כאילו על, על, על החצי השני שלך שכן מנסה, שכל פעם כשהוא מרים את הראש, הוא מקבל מכה על הראש, כמו אלה של ה... אתה יודע, יש כזה באנגלית, נקרא hit the mole, החפרפרת שהיא עולה, ואז נותנים לה על הראש. אז אם כל פעם כשאתה רק מנסה, או, או שזה מושלם, או שאתה נותן לעצמך מיד על הראש, מה הסיכוי שתרים את הראש בפעם הבאה? הוא נמוך עד אפסי. אז זה מאוד הגיוני שאתה דחיין, ומאוד הגיוני שאתה נמנע, ומאוד הגיוני שאתה שומר על עצמך מהביקורת מה שלך בעצמך. כאילו זה מנגנון נורא ברור. אז, אז כאילו נורא, נורא בא לי ש, שתתייחס לזה, ותגיד כאילו מה הזווית שלך, ו, ואחר כך גם נדבר על איך, איך עובדים עם זה. אוקיי. Okay. אז אנשים שהם מאוד ביקורתיים, זה אנשים שאם נצלול פנימה לתוך הדטאבייס של ה... איך הם, מה שנקרא, איך בנויה אצלם חוויית, ה... נקרא לזה תכונה מסוימת, בדרך כלל, כלל זה כזה פרפקציוניסטים, שמאוד חשוב להם שהכל יהיה מושלם. אז בדרך כלל זה אנשים שנמצא אצלם כמה מכנים משותפים. האחד זה באמת הקושי לזהות את עצמם, לראות כישלון כדבר מצמיח, כישלון זה תמיד, כישלון, לא חוסר צרכה, איך שהוא נקרא לזה, תמיד יהיה כאילו דבר מאיים. מאיים, מפעיל את מערכת העצבים שלהם, ולכן הם יעשו כל שביכולתם להתרחק מהדבר הזה. אם זה יהיה גם הפרפקציוניזם, אז בדרך כלל גם משמעות תהיה שיש גם את ה... איך קראת זה? ההיט דה מול הפנימי, שככה כן. ש... ש... יזכיר להם כדי להרחיק אותם מסכנה. זה ממש לפעמים כישלון נחווה כסכנה. ולכן הם יעשו כל שביכולתם, הם יהיו הכי מצטיינים בכיתה, לא משנה שהם אף פעם לא יהיו מרוצים מזה, כי מה שתקרא, כי אם זה לא מאה, ולא, וברגע שגם יקבלו את המאז, אם זה לא מאז, גם בכל המקצועות ובמא, בכל התעודה, בכל התעודה, בגוט. בקיצור, הם חיים, מה שנקרא, אחרי הזנב של עצמם. וזה עצוב, כי זה דטאבייס שאם היינו מצליחים להביא אותו למצב, שמסוגל לפעמים קצת לצחוק מכישלון. תראה מה עושים בסטנדאפים. לפעמים, יש באמת את היכולת כזו של סטנדאפיסטים הטובים, אתה הרבה, מה שתשים שת, לב כזה מחנה משותף אצל רובם, הם מסוגלים לצחוק על הכישלונות שלהם, וזה מצחיק אותם. זה מפתיע אותנו, זה כיף לנו, זה לא רגיל לנו הרבה פעמים לראות בן אדם שמסוגל לקחת כישלון שלו ולהתייחס לזה בכיף, בסבבה. ולפעמים יכול לדבר על בואנה קראו אותי מצחוק, הכיתה, כולה צחקה עליי, העיפו אותי מהבית ספר, וכאילו, ולפעמים באמת, זה יכולת מדהימה. תראה את אדיר מילר, לדוגמה, הוא uh, בעיניי זה כבר אפילו כמעט לקצה השני, אבל לא, בסדר, זה לא לעכשיו, אבל הוא אחד הסיבות שהוא כל כך הצליח, uh, תסתכל רגע את uh, uh, את צומת מילר, ששם זה מאוד בולט, הוא רוב הזמן צוחק על עצמו. עכשיו, הוא עושה את זה הרבה פעמים באיזשהו חן, באיזושהי עלילה כזאת, כאילו מצחיקה, אבל, אבל הוא למד להפוך את הכישלונות שלו למשהו שהוא באמת, כאילו אפשר לצחוק עליו. עכשיו, כשזה נעשה לאורך כל הסדרה, אני לפעמים קצת מתחיל לחשוד שיש פה, אוקיי, יש פה עוד משהו, <laughs> כן, בסדר, בלי להיכנס לניתוח שלו, הוא, הוא מקסים ואיש חכם מאוד והכל, אבל, אבל בסך הכל הכללי המיומנות הזאת, של לצחוק מעצמם, אני אספר לך סיפורון קצר, אני גם מנחה קבוצות, ופעם עבדתי עם נוער, לפני שנה ומשהו, ואחד המשחקים ששיחקתי איתם, כי ראיתי שהם, אתה יודע, בקטע הזה שנורא מתנסים, ואתה לא, ואני זה, ואתה הדפוק, ואתה ככה, ואם יש לך ככה, ומה כל הדיבורים האלה, ואחד <שיח> הדברים שביקשתי מהם לעשות משחק, של להתחיל להתחרות מי עשה פדיחה גדולה יותר. מישהו סיפר פדיחה, ואז המישהו השני היה צריך להגיד משהו כמו, זה נראה לך, זה נראה לך אה, קשה, זה נראה לך זה, אה, חכה תשמע מה אני, הפדיחה שלי. כי באמת, כשאנחנו מסוגלים להפוך פדיחה למשהו שאפשר לצחוק עליו, אפשר להקליל אותו, גם הרבה יותר, זה, הריח... זה אחת הדרכים ליצור את הריחוק הזה שדיברתי עליו, שמוח שלנו מסוגל גם ללמוד מזה. בהערת סוגריים, אם אני יותר מדי כבר צוחק על עצמי, אני יכול להיות שאני כבר... זה מנגנון הגנה. יכול להיות שאני לא באמת מצליח ללמוד מזה, אני כאילו משתמש בהומור שלי בכאילו אני לוקח בקלילות. כמו בריחה, כמו בריחה אה, בעצם. לוקח ללב, בדיוק. אז זה האנשים, צריך להיזהר מה... לפעמים קצת החיוכים הלא אמיתיים, היותר מדי צחוק הומור על זה, אבל בסך הכל הכללי, הכל זה אחת הדרכים החשובות שכולנו יכולים לעבוד עם עצמנו, עם הילדים שלנו. בוא תקשיב, את לא מבינה, הבושם אמר לי, כאילו, תקשיב, על זה שלא, שלא שלחת את הזה, אתה מפוטר, וכאילו, בואי, בוא, שם. מה שנקרא, טוב שהוא לא אמר לי שמחייתי, בוא ניקח אותך עכשיו במריצה, אני אזרוק לך, לא יודע, למצוא איזושהי דרך כזה, כאילו, קצת יותר להקליל דברים, אמ, לצאת מאיזושהי ראיית שחור לבן. אז זאת אחת הדרכים, ההומור. עכשיו, קודם כל, כול, אני, אתה יודע, אני דיברת על קלילות, וישר כזה עולה לי כזה תחקוק, ובאמת כזה, אפילו... אולי אפילו קצת גיחוך כזה, וכאילו נורא כזה, לקחת את זה בהומור כזה, ואה, yeah, בסדר, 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 זה מצחיק אני שאמרתי את הדבר הזה, זה נורא מצחיק. וכזה לקחת את זה כזה נורא כזה בקלילות, ולצחוק על זה, במקום לקחת את זה נורא קשה. ו... ומעניין אותי כאילו לדעת אם אפשר לעשות את זה גם, גם נגיד בשיח פנימי שלי עם עצמי. נגיד אני, נגיד, נגיד אמרתי לילדים משהו שהייתי צריך להגיד, או שצעקתי עליהם יותר מדי, או שהייתי איתם חמור מדי, ואחר כך שמתי לב שאני... פשוט לחצו לי במחון, כמו שאמרת, כפתורים, ואז אני בא להתעקף ברגשות השם. אז אם אני יכול איכשהו לצחוק על זה, או, או, או להקליל את זה, או שגם לא בהכרח מול הילדים, אתה יודע, נגיד יש לי משהו להגיש בעבודה ולא הספקתי, ואז אני ישר ברגשות השם של, של אני לא עובד מספיק טוב, ולמה לא מתאמץ, ולמה כזה לא אכפת לי, כמו שאמור להיות אכפת לי, אתה יודע, כל מיני משפטים כאלה. אז כאילו אתה יכול לתת ממש דוגמה כזה, איך אפשר להקליל נגיד סיטואציות כאלה. בהחלט. אז אני רוצה לתת כלי שני מעולם ה-NLP שכל אחד יכול להשתמש בו, והוא קליל, והוא סוג של עזרה ראשונה רגשית לעצמנו, כשיש ככה קולות ככה לא כיפיים. אחד הדברים היפים באמת בעולם ה-NLP זה הפיתוח של ה... נקרא לזה לתפוס את עמדת הבמאי, המפיק, העורך של הסרטים הפנימיים. לכולנו יש בית קולנוע רץ בראש, עם סרטים, תמונות, קולות, חוויות, 24 שבע. אממה, שהבית קולנוע הזה, הוא בית קולנוע לא הכי מוצלח. באמת, הוא כאילו הרבה פעמים משדרים שם סרטים, וואלה, לא כיפים. ומה זה לא כיפים? העלילה ידועה מראש. עוד פעם, וואי, אני אראה את זה, וואי, בטוח היא תגיד לי לא. יא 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 הוא יא הוא יא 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 כאילו, איזה מין בית קולנוע זה, יא רבאק, מה זה הדבר הזה? <laughs> אבל... אני לא כאילו... הייתי מנהל כרטיס לבית קולנוע <laughs> כזה. בדיוק, <laughs> מי רוצה כזה? <laughs> בדיוק, <laughs> נכון? סרט כאילו IMDb 0, כאילו, ממש, כלום, גונש נגונש. אבל אה, אחד הכלים הנפלאים באמת מעולם ה-NLP, וזה כלי נפלא, גם גם ללמד ילדים, אני אוהב איתו גם בקליניקה, כשלפעמים, אתה יודע, גם יש לי כזה זמן קצר, ומצאתי לבין אדם כלי פרקטי, אז אחד הדברים, אני לומד אותו, תיכנס לחדר העריכה, או אם תרצה לעמדת הבמה, אתה, להיות רגע בהקשבה פנימית, רגע, קרה לי הסיטואציה הזאת מול ההיא במשרד שלא יודע, מה, צעקה עליי, צרחה לה את הנשמה שלה, לא יודע מה, ואני רגע כאילו יכול לשמוע את הקול שלה, להיכנס רגע לחוויה, ואז לשים לב לאיזשהו משפט פנימי שרץ לי בראש, וואי, דפוק, איך שכחת את זה עוד פעם, נניח. ואז, עכשיו, המשפט הזה, אם אני שם לב אליו, יש לו מאפיינים קולנועיים. מה הכוונה? כשאתה, אפרופו סרט, כשיש סרט אימה, אנחנו נצפה למצוא בו מאפיינים מסוימים. תהיה מוזיקת אימה, יהיה איזשהו זוויות על ה... אולי יהיה... לא יותר חשוך כזה, נכון? אולי יותר חשוך, בדיוק, אולי איזה דפיקות ב... יהיה מאפיינים קלאסיים. תמיד זה עם ברקים ורעמים, נכון? תמיד עם זה דרמטי כזה, נכון? כזה לילה, חושך גשם, כל מיני כאלה. אף פעם לא תראה שמש שמשית כשיש אימה, נכון? בדיוק. כן, בסדר, בוא נגיד שיש כבר, הקולנוע היום כבר יודע גם לעשות את ההפתעות, בסך הכל כללי יש מאפיינים. ואז, כשאתה נכנס לעמדת הבמה עם מפיק האורך שלך, ואתה מצליח להקשיב פנימה ושמעת את המשפט, לא יודע מה, ידפוק, איך שכחת את זה, אני אי אפשר לסמוך עליך, לא יודע. ואז אני שם לב למאפיינים הקולנועיים של הדבר הזה. יש איזה טונציה, נשמעת מאוד כזה, תקיפה, קובעת. עובדתית, כן, זה לא משהו שלכאורה אפשר להתווכח איתו, יש איזה איזשהו ווליום. אז פה בקטעים האלה אני מלמד גם אנשים בקליניקה וגם ילדים עם עמדתי, בוא עכשיו תתחיל לשחק עם זה, מה יקרה אם עכשיו תוריד קצת את הווליום? מה יקרה אם תצליח במקום הקול המאיים הזה שעכשיו יש לך בראש, תמצא איזשהו קול מצחיק, אני אחד מהמטופלים שאני ביקשתי ממנו למצוא, תגיד לי איזשהו קול של סטנדאפיסט שאתה אוהב, ותגיד עכשיו את המשפט הזה, בו, כאילו, רק דרך הקול של אותו סטנדאפיסט. זאת אז... אומרת, ממש לחשוב על אותה סיטואציה מחדש, לעבד אותה במוח, אבל הפעם במקום להביא אותה כמו שהיא, כמו שהיא רצה לנו בטבעי, להגיד לעצמנו, רגע, אני יכול להתערב בתוך הריצה הזאת הש... שמשחזרת את הסיטואציה, אבל הפעם במקום שפשוט לראות את הסרט שוב, אני אתחיל לשחק עם המאפיינים שלו, שזה להנמיך את הווליום, לשנות את הקול של הבן אדם השני. נכון? <אז> כאילו כן. זה, זה הרעיון, ואז כן. מה קורה? כן, ואז, אז אני אומר, זה סוג של עזרה ראשונה רגשית. זה, זה לא יהיה פתרון שורש לבן אדם, בטח לא לאנשים שזה כזה כרוני אצלם, אבל זה נותן לבן אדם איזושהי תחושה של שליטה, ואיזושהי תחושה שהוא לא רק יש את הקול הפנימי הזה בראש, שכאילו, בואנה, כאילו, איך תקרא, מישהו דחף לי מגאפון לראש ואני לא מצליח להוציא אותו. אז לא, יש לך יכולת לשחק עם העוצמה שלו, לשחק עם, ה, עם הטונציה. לשים סימן שאלה בסוף, במקום הסימן קריאה המעצבן הזה. לשמוע אותו בקול אחר, בהמשך יש אפילו עוד טכניקות. דבר, אני רוצה להגיד לך ברשותך על כלי שלישי, ואז גם להגיע גם למה שנקרא אחד המודלים הייחודיים של <על> העולם <המענית>. האמתי. בטח. אז כלי שלישי, שהוא גם הרבה פעמים חשוב מאוד, במיוחד שאנחנו באיזושהי... יש איזשהו קול ביקורתי קבוע, וואי, עוד פעם נכשלתי מבחן, וואי, עוד פעם נכשלתי בטסט, וואי, עוד פעם לא הצלחתי לעשות את הפרזנטציה הזאת, וכל הזה קבוע. אחד הדברים שאנחנו, חשוב לשאול את עצמנו, ממי למדתי את הקול הזה? <אח> רגע כמו להוציא אותו, ממש ליטרלי, להוציא אותו, לדמי שאנחנו מוציאים אותו מהראש. כאילו רגע שמים פנים, מי יכול היה? לא תמיד נדע, וזה בסדר גם להמציא. מה אנחנו עושים בעצם בשאלה הזאתי? ובא, כמו ההוצאה הזאת, אנחנו כאילו רגע מבינים שהקול שיש לי בראש הוא לא באמת קול שלי. כאילו זה נורא מעצבן כשאתה, מישהו בבית שלך, צועק עליך, אומר לך, אתה, פה, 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 אבל אם אני, וכשזה אתה צועק על עצמך, זה הכי גרוע. אז אם קודם כל הצלחתי להוציא אותו מהבית, נקראתי אותו מחוץ לבית, הוא בחלון עכשיו. זה יכול להיות שהוא עדיין צועק, הוא שכן מעצבן, אבל זה לא אני שצועק עליי, זה שכן. שחילים, בנימה, נבוצר, זה בעיה כי אחרי. כאילו בעצם כשנולדתי, תינוק כנראה לא מבקר את עצמו. באיזשהו מקום למדתי אה, לבקר אותי, נכון? למדתי להגיד את המשפטים האלה, איפשהו. זאת אומרת, בדיוק. זה יכול להיות מישהו מהסביבה, זה יכול להיות גם מסרט, זה יכול להיות גם משהו שהוא לא, לא מודע לי, אבל, אבל למדתי את זה איפשהו. ואז אני יכול להרחיק את זה ממני ולהגיד, מעניין כאילו מאיפה למדתי את זה, או למי שייך הכל הזה, או... בדיוק. כשאני מצליח להוציא את הכל הזה ממש ליטרלי, ויש אנשים שאני ממש אומר להם, תקשיב, אתה עושה את זה עם היד כמו תוציא, ויש אנשים שאומרים לא, אני פשוט כבר במוח, אני יכול לדמיין, מוציאים אותו, שמים פנים, אפילו נמציא, בסדר? זה לא, זה לא באמת משנה, גם זה מדויק, זה סבא, סבתא, אמה, זה לא משנה. להוציא לו, מה שנקרא, שים אותו פנים, להרחיק את הדמות הזאת מאיתנו, ממש ליטרלי. כאילו, זה כבר הרבה פעמים נותן תחושה יותר של הקלה, בטח ובטח אם אני גם מצליח, כמו שאמרנו, לשלב בה. לשים לזה סימן שאלה, אולי לשים את זה באיזשהו קול קצת אחר, בווליום אחר, בטונציה פחות כזאת, פח, פח, פח. ומפה אני מגיע ברשותך ל לכלי הרביעי, יש מודל שפיתחו אותו סטיב וקונירה אנדריאס, שמי שלא מכיר אותם, זה לא הזמן, אפשר לעשות רק סשן שלם, רק עליהם אנשים מהממים. סטיב, זיכרונו לברכה, נפטר, היה מהחלוצים של עולם ה-NLP, אבל גם היה תואר שני גם בפסיכולוגיה, תלמידו של... ברח לי השם שלו, נו, ממציא של הגשטלט. אה, ש... פריג' פרלס? בדיוק, פריג' פרלס, תודה רבה. והוא, אחד הדברים שהוא היה, בתור מדען גם, הוא היה כימאי ככה בתואר הבסיס שלו, הוא אחד הדברים שהוא התמחה בהם, זה לבנות מודלים שיש להם התחלה, אמצע וסוף לעבודה על רגשות מסוימים. אז הוא ואשתו קונרי אנדריאס, שהיה לי את העונג לעשות עליה את המודלינג שלי. Uh, מי שמכיר מודלים, זה כמו סוג של עבודת נגמר כזאת. מחקר כזה, מפיק, כן. מחקר כזה. Uh, הם פיתחו uh, מודל עבודה שאמור לעזור ספציפית על, לביקורת. ומבלי להיכנס עכשיו לקורל הזה, העיקרון שלו היה כזה. אני קודם כל מתחיל, מלח... מה שנקרא, להתחבר לאיזשהו משהו שמחזק אותי, איזושהי חוויה או דמות. הרבה פעמים מה שעוזר לנו, מחזק אותנו בזמנים קשים, זה איזושהי דמות תומכת, איך אומרים זה סבא, אסף, חבר טוב, או חברה טובה, או משהו כזה, מישהו שמסתכל עלינו בעיניים טובות. ולפעמים זה באמת חוויה טובה. אז כמובן אני מתחיל להתחבר לחוויה הזאת, לחבר את הגוף לחוויה הזאת, להרגיש את הנינוחות, או רוגע, או ביטחון. השלב הבא, בגדול, כן, אני אומר את השלבים, אני רוצה שאנשים כאילו יצאו עם איזשהו משהו, ותאמין לי, זה כלי פרקטי שגם, אני לא אגיד את כל הטכניקה, אני אתן את המבנה הכלל אתם תראו, זה מאוד משמעותי גם שלא, ל... עכשיו, כשאתה אומר לחבר לחוויה, זה אומר ב' או לבזל, כאילו אומרת, נגיד נגיד סבא, סבתא, חבר או ש... אז כאילו ממש לדמיין אותו רגע לידי, ממש מחזיק לי את היד, ממש שם לי יד על, יד... על יד, יד, אולי מחזיק לי את היד, אולי שם לי יד... מסתכל על מסתכל עליי בעיניים טובות, ממש להביא אותו כאילו בדמיון אליי לפה לרגע. ממש, ואז הגוף שלי מיד מגיב לזה, כאילו שהוא ממש. פה לידי. כן, אז יכול להיות, דמות אומר, זה פחות, גם חוויית הצלחה. המוח שלנו באופן אה, בסיסי, זה התיא הקשר, מה שנקרא, הדמויות התומכות שיש לנו, זה הכלי הראשון שאיתו אנחנו באים לעולם, שמה שנקרא, מכניס אותנו לחוויה של ביטחון. ולכן הרבה פעמים להכניס דמות תומכת בדמיון, זה מאוד ש... מכניס אותי פנימה. הבאתי לי את הדמות התומכת, השלב הבא שלי זה יהיה ליצור כמו מחיצה. יש את הדמות שצעקה עליי, שהשפילה אותי, שלעגה לי ווטאבר, ואני רוצה רגע כמו לשים מחיצה, ביני לבינו או ביני לב... לבינה. שקודם כל תיצור איזשהו מרחק, כי כשהבן אדם צועק לי באוזן, או משפיל אותי, והמילים שלו הן פח, חודרות דרך שריון, זוכר? אז אני קודם כל צריך לעבות לי איזשהו סוג של שריון או מחיצה או משהו, כל, כל אחד בדמיון שלו יעשה את זה בצורה אחרת במה שיהיה מתאים לו. לאחד זה מחיצה, על השני זה... אבל, שים לב, השלב הבא שלנו... רק רגע, לפני השלב הבא, כן. המחיצה הזאת יכולה להגן בפני אנשים שמבקרים אותנו? אבל היא יכולה גם מול, מול הקול הזה ש, ש, שבא לבקר אותנו בתוכנו. זאת אומרת, הקול הזה, נכון, אני גם יכול לעשות מחיצה ממנו. אותו נכון. קול שהוצאנו מכל יום נכון. החלון, אז כאילו, נכון. שלמדנו אותו, אז גם, גם מול הקול שלמדנו, גם אפשר לשים אותו מאחורי המחיצה. נכון, אבל זה יהיה הרבה יותר קל לעשות את זה ברגע שכאילו הרחקתי אותו ממני, נתתי לו בידיים. כאילו פנים של מישהו אחר, ואז לשים כן. את המחיצה, כאילו, זאת, זאת אומרת, אנחנו משלמים את הכלי הקודם שאמרת עם הכלי הזה. אז גם אם יש לי ביקורת עצמית, אז בעצם לתת לו אפיון כזה של ממי למדתי, מי זה הדמות הזאת שעלתה לי, ואז לשים אותה מאחורי המחיצה, נכון? או מול אנשים אחרים שמבקרים אותנו, אז גם לשים אותם מעבר למחיצה. נכון מאוד. ואז אחרי שגם יש לי את הדמות התומכת, או איזושהי חוויית הצלחה, גם שמתי מחיצה, השלב הבא, וזה באמת משהו גאוני ונפלא, ועשיתי את זה כבר גם בקליניקה וגם על עצמי, זה בעצם לראות, להתחיל עכשיו להשתמש בעיקרון הכוונה החיובית. עכשיו, זה לא תמיד קל, במיוחד שמישהו שהשפיל אותנו ובוא נקרע אותנו לגזרי, וואלה, לא פשוט. אבל אז מה שאני יכול לעשות, זה רגע להגיד, כשאני מסתכל על האדם הזה, אם מתוך מה שאני יודע עליו, חוויות החיים שלו, טראומות שהוא עבר, קשיים שיש לו, כל מה שאני קולט במודע ובלא מודע לגביו, שיכול היה להביא אותו להגיד את המילים האלה, לא בכלל קשור אליי, כאילו, קשור להוא, לקשיים, לחוויות שלו, למלחמה, ללא יודע מה, ואז אני רגע כמו סוג של כבר יצרתי הרחקה, כי אני כבר מבין שהמילים שנאמרו הם לא כל באמת בגללי. ואז השלב הבא יהיה להחליט כשיש את המילים האלה, שעוד רגע הולכים להיאמר מהבן אדם הזה, מה שנקרא, ו, ולנסות להיכנס למחיצה, לעשות רגע פאוזה ולהגיד, רגע, מה המסר שאתה באמת רוצה להעביר לי? יש את המילים האלו שהן מילים פוגעניות, לא נעים לי לשמוע אותן, לא רוצה לקבל אותן. מה המסר, אם הייתי עכשיו מנהל אותו דיאלוג בדיליון, לאור משהו באמת אולי היה רוצה להגיד לי? ממש לשאול, באמת. כאילו, מה היית רוצה להגיד? מה אתה באמת היה חשוב לך להעביר לי במה שאמרת? מעבר לכל הקללות, המילים... מה... ואז פתאום יכול להיות שאני אצליח כמו פלאק לזקק, כמו לקחת בפינצטה את המסר שבאמת היה חשוב לו להגיד, שהוא מסר שהוא... אתה יודע, בא לי להגיד איזה משפט על זה, יאללה, תכף. שהרבה פעמים מאחורי ביקורת יושב חוסר, ואני צריך רגע לשאול את עצמי בעצם מה החוסר, מה חסר לו כרגע שהוא מוציא את זה דרך ביקורת. באמת, חסר לו שירות, או חסר לו שליטה, חסר לו ביטחון, כאילו מה חסר לו רגע שהוא מוציא את זה בצורת ביקורת. אתה מבין? כאילו, איזה צורך הוא ממלא דרך הדבר הזה. בדיוק, ואז הוא לא מסתכל עליי מככה לככה. אלא אנחנו כאילו באמת התאזנו, כי יש אותי עם הקשיים שלי ומה שאני עובר, במה. ויש גם אותו עם הקשיים שהוא עבר והגרושין שלו, ולא וה, יודע, מה, ה, ה, זה שהבן שלו התאשפז לפני שבועיים, שוואל, אז, אז עכשיו זה יצא דרך המילימאי. כן. ואז שהצלחתי, מה שנקרא, להחליט מתוך, יש לי עדיין את המחיצה, אבל אני יכול להחליט מה אני לוקח, אם אני לוקח. מהמסר, נקרא לזה, המזוקק הזה שלו, הצלחתי להביא את עצמי למצב שבו, מה שנקרא, אני שומר על עצמי, מערכת האמיגדלה שלי, מה שנקרא, יודעת שאני פה בטוח, יש לי גם את הדמות שמזכירה לי הזאת, שכאילו, מה שנקרא, הנה, יש לי ביטחון, יש לי איזשהו רוגע, יש לי איזושהי נחת, משהו שתומך בי, ויש לי גם יכולת להרחיק ובסופו של דבר לדלות את מה שבאמת נכון עבורי לקחת. מי שיעשה את הדבר הזה, ואני באמת מזמין אותך, זה אתה, ממש תוכל לראות איך, כאילו, פתאום, אותו משפט, שנאמר לך רק, לא יודע מה, אתמול, אבל למה לא שתפת את הכלים, לא שמת את הגרביים, לא זרקת את הזה, לא שלחת את המיילים, פעם, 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 שעד עכשיו נאמר בחדר שריון, פתאום, כשאתה מתחיל להשתמש בטכניקה, אז המוח שלך מאליו, מתחיל כבר ליצור לך ולהגיד, רגע, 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 אוקיי, שנייה. יש פה אותי, יש את ה, לא יודע מה, סבא, סבתא, חבר טוב, חוויית הצלחה שלי, שככה מזכירים לי ש... שאוקיי, הכול בסדר, אני יכול להיות בביטחון, ויש לי את היכולת, מה שנקרא, לקחת מה שבאמת מתאים לי. אני אומר לך, אם אנשים ישתמשו בכלי הזה, אחוזי הגירושים בישראל יפחדו, בוודאות. אתה יודע, הכלי הזה, קודם כל, הוא מאוד מרגש אותי ככה לשמוע אותו, ואני כאילו חושב על זה משתי זוויות. הזווית הראשונה שאני חושב עליה, זה שהבן אדם שלידי, והמחיצה הזאת, כאילו אני עושה את זה פעם אחת, אני עושה את זה פעם שנייה, אני עושה את זה פעם שלישית, המוח כבר מתחיל לזהות את זה ולעשות את זה כבר די מיד. ואז מה שקורה, זה שפתאום האמיגדלה לא מתעוררת כל כך מהר, וכשהאמיגדלה לא מתעוררת כל כך מהר, אני עדיין בשליטה, אני לא מטולטל מהביקורת, ואז אני יכול להגיב בצורה יותר שקולה, להכיל את זה יותר, <אח> להיות <אח> עם זה ביחד, ולא מיד לצאת להתקפה או לברוח, אומרת, כאילו זה, זה יותר, אני יכול יותר להכיל את זה, כאילו הגדלתי את המיכל שיכול להכיל ביקורת של אחרים, שזה מדהים. כי אז אני לא מגיב מיד, אני לא, מגיף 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 מיד, אני לא מתקיס בחזרה אור. אני, מגיף. לאלו שככה באמת רואים את ההקלטה וככה רוצים כן לעקוב, אני אשלח לך איזשהו מסמך מסודר אחר <אז> כך שיכיל את הדברים, אם <אז> כזה, גם אולי יש הרחבות למי שכזה כן יודע. אנחנו נכון, אפשר לשים קישור ממש מתחת לסרטון, אפשר לרוץ ממש לקישור, ללחוץ, ואז אם תוכל, אתה יודע, לעשות כזה ל-PDF או למשהו כזה, ואז... יאללה, בשמחה, בטח. והדבר השני שמיד עלה לי, כאילו, מהטכניקה שאמרת, ש... ו וזה אפרופו, אני יכול להגיד לך גם כשזה קורה לי הרבה פעמים, שאתה מתחיל להתאמן, אתה יודע, אם, אם אתה תלך לחדר כושר ותתאמן, לאט לאט השירים שלך יהיו חזקים, נכון? ואז אתה תגדיל משקלים, כי כבר אתה תהיה יותר חזק, כאילו אתה יכול להרים יותר משקלים, זה כבר בא יותר בקלות המשקלים, ה... ה... מה שנגיד עשית חמש קילו, אחרי כמה פעמים חמש קילו זה כבר יחסית קל, ואז אתה יכול גם להגדיל, כי, ככל שתתאמן על משהו תהיה הרבה יותר טוב וחזק בו. אז מה שבעצם עכשיו הבאת את המודל הזה, כאילו אני אומר, אם אני מתרגל את עצמי, קודם כל לא, לא להתפחלץ, לא, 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 לא להיחטף על ידי המגדל שלי, אלא באמת אה, להיות רגוע, אבל גם הדבר השני, לזהות מה בן אדם אומר בין המילים, מה באמת הצורך האמיתי שלו, מה החוסר שלו, מה הוא באמת זקוק. אומרת, אז אני לא, כשאני שומע ביקורת, אני לא בהכרח רק מקשיב לביקורת, אלא מתחיל להתפתח אצלי יכולת להקשיב מה הוא באמת רוצה להגיד, מה באמת חסר לו, מה הזעקה שלו לעזרה, מה הוא באמת מבקש. ואני יכול גם לשקף לו. תגיד, יכול להיות שאתה מרגיש, נגיד, קצת יותר לבד, כי, כי אני יותר עובד, ואתה צריך שאני אהיה יותר איתך? לשאול, ואז להגיד לי, כן. אוקיי? וכאילו זיהיתי את הצורך האמיתי שלו מעבר ללמה אתה לא מרים את הגרביים ולמה אתה לא... ואז כאילו, כאילו יכול להיות שלמה אתה לא מרים את גרביים, מוביל, אני רוצה אותך יותר איתי. אבל, אבל כאילו אנשים פשוט לא אומרים את זה. וזה מה שמשתקף כאילו מהמודל, וממש אהבתי לראות את זה. תודה. אני, אני רק אגיד ממש במשפט כזה ש... סטיב וקונירי אנדרס, שבאמת שניהם היו דמויות, באמת, סטיב נפטר, אבל קונירי עדיין חיה ועדיין מפתחת מודלים. אישה מדהימה ומיוחדת, והם פיתחו את המודל הזה כבר בשנות ה-80, והם עבדו איתו גם עם אנשים שנלחמו בווייטנאם, וסבלו אפילו מתסמונת של פוסט-טראומה, והם שמו לב באמת שצריך לתת להם כלים, שיעזרו להם, כי באמת אחד הדברים הקשים אצל אנשים פוסט-טראומטיים זה שהאמיגדלה כל כך מופעלת, אז פח, אז הרבה פעמים באים לידי ביטוי בכעסים, בהתפרצויות זעם, זריקת חפצים, העלבות ועוד, ו, וזה אחד המודלים שהם לימדו, וממש הם קיבלו עליו גם פידבקים ממש טובים. זאת אומרת, אפילו אנשים שהאמיגדלה כל כך מופעלת, שמה שנקרא, הם, הם כבר, צריך רק את ה... זה הקזיק של... כאילו על הקצה, אז... אפשר לקרוא להם כאילו על, על הקצה, נכון? כאילו כל על... דבר אז... כבר מדליק אותם. כאילו אצ המודל הזה וההרחקה שהוא יצר עזרה להם באמת להיות במקום הרבה יותר מבוססת במערכות היחסים שלהם, בעבודה שלהם, ולכן בפרט בעידן שאנחנו נמצאים בו, שרמת הסטרס מסביב היא כל כך גבוהה, ולכן גם פוטנציאל הביקורת, להלב ביקורת, לקחת ללב, הוא כל כך גבוה. היכולת שלנו, שלנו כלים באמת ליצור את ההרחקה הזאת, היא, היא כלי לחיים, וכאמור משפיעה גם על ה... להשפיע על הזוגיות של אנשים, על הילדים שלהם ועל ה-well-being שלנו, בסופו של דבר שזה, זה ה-bottom line שאנחנו רוצים שיהיה לנו טוב. מדהים, ובאמת, לפני שאנחנו, אני לא אומרת כבר צריכים לסיים, אבל ככה לפני סיום, בא לי להגיד כזה, עוד משהו שאולי יסגור את זה, שאולי הוא גם טריוויאלי, אבל אולי הוא גם לא בהכרח טריוויאלי, ש בסופו של דבר כולנו בני אדם, וכולנו מתוכנתים בצורה כזאת או אחרת, מחוויות הילדות, ובכלל מטראומות שהבינו ו... זיכרונות ש שקרה לנו, ואתה יודע, האופי שלנו, וכל כך הרבה דברים רשומים בפנים באופן לא מודע. ו ועם כל הכלים שאנחנו שומעים, וכל הפודקאסטים שאנחנו שומעים, וכל הדברים האלה, עדיין אנחנו עושים את הכי טוב שאנחנו יכולים בכל רגע נתון. ולפעמים, <אח> גם עם הכלי הזה, וגם עם הכלים שנתנו לפני, וגם בכלל, עדיין יצא לנו ביקורת, ועדיין יהיה לנו קשה, ועדיין נתכווץ, ועדיין... וכאילו אם נהיה בחמלה כלפי עצמנו שאנחנו בדרך ושאנחנו למדנו עוד משהו ואנחנו מכניסים אותו בקצב שאנחנו יכולים להכניס אותו ו וכאילו ו ועדיין הכל בסדר ואנחנו בדרך ואנחנו שומעים פודקאסטים ומתפתחים ו ועושים את המסע שלנו בקצב שאנחנו יכולים אז זה לשעצמו החמלה הזאת מאוד עוזרת כדי לקבל את עצמנו יותר ו ופחות לבקר ולכעוס ללמה אני עדיין למה גם עם הכלי הזה אני עדיין לא מצליח בסדר, זה, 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 זה כאילו, זה בדיוק העניין. כן, okay, בהחלט. חמלה זה ממש ההפך מכמעט mm -hmm. כל רגש שלילי שנמצא. אז לא נגמרו על זה ההפך, אבל ה, הצד המקביל שלו, איכשהו זה או אהבה או חמלה. מישהו אמר לי פעם, לא זוכר בשמי, שיש בעולם שתי רגשות בסיסיים, שזה פחד ואהבה. ו, ו, ואני די בטוח שחלק מהחוט המקשר, בין שני הרגשות הכל כך עוצמתיים האלה, באמת עובר בחמלה, כמו שבאמת אתה ציינת. ואתה יודע, אני, מה שאמרת עכשיו, אז אני, אני באמת, כאילו, יש איזשהו קורס שאני ממש מלמד את זה, את הנושא הזה של ה... שזה כאילו ממש תדרים בגוף, אתה יודע, כאילו, כשאני נגיד מרגיש איזשהו פחד, או כעס, או עצב, או כל זה, אני פשוט מרגיש קיבוץ בגוף. וכשאני מרגיש אהבה, והתלהבות, ושמחה, בזה אני מרגיש התרחבות, נעים לי, כיף לי. ו ו ו ו ו ומספיק שאני נגיד... כועס, ואני מבואס, ואני, ולא הולך לי, אבל אני מוצא את הסיבה, את הכוונה החיובית שלי מאחורה. נגיד, לא הצלחתי במבחן, קיבלתי 70, אני ממש מבואס, ואני אומר, כאילו אולי זה טריוויאלי, אבל כאילו, נורא רציתי לקבל 100, נורא חשוב לי להצליח. ובגלל זה אני מבואס, אני מבואס, לא סתם כי אני מבואס, אני מבואס כי רציתי יותר, אוקיי? <אח> אני כועס עליו כי רציתי ש... כאילו, מה שסיכמנו באמת יהיה. אני כועס, כאילו, אני, מספיק שאני רואה את הכוונה החיובית, אז אני כבר עובר על התדר שהוא יותר חומל, יותר אוהב, וכבר דברים משתנים אצלי. ממש. כן. מעולה. אז, אז אני ברשותך גם כזה מזמין גם אנשים, עכשיו יש סדנה שלי גם שעומדת לצאת על איזשהו מודל ייחודי של מישהי שהיא חוקרת מוח ופסיכולוגית, שמלמדת איזשהו כלי בעיניי, מה שנקרא, צריך להיות לנו בטולקית, בארגז הכלים שלנו, כדי באמת לווסת את עצמנו, מודל פשוט בין ארבעה שלבים שמשתמש בה, באמת הידע העדכני שיש לנו כיום ממדעי המוח, לפשט, להוריד אותו לקרקע ברמה כזו שאני יכול ללמד באמת ילד בין חמש, שש, ממש, לעשות את זה, לווסת את עצמו, אני שומע אנשים באמת היום מדברים איתי, אני לא מצליח לישון בלילה, אני לא מצליח להיות רגוע בעבודה, לא מצליח להניע את עצמי. אז במצבים כאלו אנחנו באמת צריכים להשתמש במה שנקרא בחוכמה האנושית, במחקרים שנצברו, ובאמת להוריד אותם לקרקע כדי שלכל אחד מאיתנו יהיה את הכלי הזה, שנוכל גם, אפרופו, זה גם כלי נהדר, אפרופו, גם לחמלה, גם לביסות, גם להרגעה עצמית, ואם נתחבר לנושא שלנו של היום, אז גם ביכולת שלנו גם לעמוד מול ביקורת, הוא גם באמת יכול להיות מאוד להועיל. לא אז כן, אני נורא אשמח שתביאי לי קישור, אני אשים אותו מתחת לפודקאסט, אז כל מי שזה באמת מסכן אותו, ממש ממליץ לכם בחום, בואו תחלצו על הקישור, תראו את כל הפרטים. אני יכול להגיד לכם ששווה לעקוב אחרי צבי, יש לו הרבה מאוד ידע, הרבה מאוד חוכמה, הרבה מאוד כלים, אז מומלץ ביותר. ותודה רבה שהיית איתנו היום. תודה, תודה על הזכות. תודה רבה. No, no.